החלטתי לצאת למסע, ואני חושב שמועצה אזורית באר טוביה ראויה להיות במקום מצוין. יש לה את כל הפוטנציאל. אנחנו יכולים, צריכים לנצח. הכרנו אנשים נפלאים, יש אנשים מצוינים שרוצים לעזור להם להגשים חלומות ולהוציא את הדברים הטובים מהם. ואני חושב שזה התפקיד שלי, ואני אשמח לעשות את זה, בחפץ לב. וביחד איתכם, עם העזרה והתמיכה והאווירה הטובה, נגיע לזה. הכרתי את מנשה ואין לי ספק שמנשה הוא ראוי ומתאים ומדהים, ואנחנו נצליח לעשות דברים מדהימים במועצה, וזהו, אנחנו איתך, באש ובמים. אני הרגשתי כבוד להשתייך לאנשים שעובדים איתך, כי באמת ראינו כולם גם ערכים, זה לא הלך על צד של לכלוך, זה הלך על צד של להגיד מה אנחנו נותנים. מנשה כבר ראש המועצה בשתולים. אני מודיע לכם את זה חגיגית. הוא כבר ראש המועצה. אז אני מבקש מכם, כל המושבים האחרים, לתת כתף ולדחוף קדימה. אני אומר לך תודה לזה במה שתלוי, ולכן, בגלל שאני יודע מה שאתם השקעתם במשפחה, והייתי קרוב למשפחה בקמפיין הקודם, אני קורא לכל החבר'ה באמת לתת את מה שנקרא בהצבא, את התחת, על מנת שנגיע לתוצאה. תודה. במועצה חלקם מדוכאים, חלקם מתים שזה יהיה אחרת, וברגע שאנחנו נעורר את כולם, הסחף כבר קיים כמו שמנשה אמר, אבל אנחנו עושים את העבודה הזאת באמת בשביל כמעט 20,000 תושבים שרוצים שינוי אמיתי, והשינוי הזה מתחיל לקרות ביום רביעי הבא. קבלת החלטות נכונות משפיעה על העתיד שלנו ושל ילדינו. אין דרך חזרה. תנו לי לקבל את ההחלטות הנכונות והמתאימות עבור כולנו. ביום שלישי, 24 לדצמבר, בוחרים ראש למועצה ולב לתושב. באים להצביע מנשה ספינה.